בסוף חודש יולי לוועד קראו לי, נתנו לי פתקה וכתבו שהנ"ל עם אישה ועם ילד ייסעו לאיילת, השחר לנוח על חשבון המפעל. נו, רצנו למשביר לצרכן, קניתי לאשתי מכנסיים שורטים, לי קניתי את הספר כל מה שרצית לדעת על אידי אמין ולא העזת לשאול את אבא אבן, ולטמבל קניתי כובע ילד. יצאנו השכם בבוקר, הגענו לבית ההבראה, אבל עוד לפני שהספקתי להוריד את הבגאז' שמענו. החברים מתבקשים לחדר האוכל. זה קורה. ואז כל הדלתות נפתחו והמוני אנשים יצאו החוצה ודהרו אל חדר האוכל וצעקו, היי! אוכל, קדימה אוכל, אוכל, קדימה אוכל, לאכול פה את הכל, לאכול פה ולזלול, אוכל, קדימה אוכל. וחברה שרה שאלה, מה תאכלו לארוחת הצהריים, חברים? אז אני שאלתי אותה, מה יש לך? והיא אמרה, מה יש לי? ישנו מיץ ויש גם שפריץ ודג חמוץ ודג מתוק, בצל לבן, בצל ירוק ודיאטת צנון עם מלפפון, גבינת כבשים, גבינת עיזים וקונפייטר מתפוזים, ונשארה עגבנייה ממחירת סוף העונה, חלב, קפה, קקאו וכוס תה. גמרנו סוף סוף את ארוחת הבוקר, ומה אחר כך? לטייל לחרמון? לא. לטייל בתל חי? לא. לבקר את רמת הגולן? לא. יושבים במרפסת בצל ומתווכחים, ומדברים, ומברברים, ומתווכחים. ואז החברה שרה הודיעה ברמקול. הלו, החברים מתבקשים לחדר האוכל. וכולם יצאו החוצה בשמחה וצעקו, היי! אוכל, קדימה אוכל, אוכל, קדימה אוכל, לאכול פה את הכל, לאכול פה ולזלול, אוכל, קדימה אוכל. תסלחי לי חברה שרה, מה יש לכם לצהריים? והחברה שרה אמרה, מה יש לי? מיץ לימון ומיץ תפוז ומיץ רימון 100%, מרק בשר עם מטריות, מרק בקר עם פטריות, ביצה רוסית, ביצה קשה, כבד קצוץ, רגל כרושה, בשר עבר, בשר הזה, בשר שמן, בשר הזה, פודינג שוקולדה, ז'ילי מרמלדה, גלידה, קפה וכוס תה. נו, ומה אחרי האוכל? לשחק פינג פונג? לשחות בבריכה? לנמנם? יושבים על המרפסת בצל ומדברים, ומתווכחים, ומברברים, ומדברים. ופתאום והחברה שרה הודיעה ברמקול. החברים מתבקשים לחדר האוכל. אתה לא כל כך רעב, אבל על חשבון המפעל, אז אוכל, קדימה אוכל, אוכל, קדימה אוכל, לאכול פה את הכל, לאכול פה ולסלול, אוכל, קדימה אוכל. לא, גמרנו את ארוחת הערב. יש סרט? לא. יש טלוויזיה? לא. יש רדיו? לא. יושבים על המרפסת ומדברים, ומתווכחים, ומברברים, ומדברים. סוף סוף הולכים לישון. השעה היא 3 בלילה. שקט. כולם ישנים. רק הירח זורח.